אוקיי, אז בין באמת שלל המשימות שקיבלנו, אז הרבה מאוד זה היה כניסה לבתים. שכניסה לבתים, מה שהיה מקובל זה להשתמש בשכן. נוהל שכן, בעצם מישהו שהוא מגן אנושי, שאנחנו מביאים אותו מאחד הבתים מסביב או מהרחוב, והוא נכנס ראשון לבית, דופק על הדלת, אנחנו מאחוריו. והוא בעצם משמש לנו המגן האנושי מפני איזשהו טרוריסט שנמצא בפנים. ואחד הדרכים היצירתיות שראיתי גם סוג כזה של מגן אנושי הייתה במבצע שהיינו בו בקסרה של מעצרים, שבו היינו צריכים להוציא גברים מגיל 15 עד 50 לחטיבה, שזה מחוץ לשכם, והם הוצאו בכל מיני רכבים, אחד מהם היה אביר, שאביר זה בעצם טנדר, והאביר הזה היה עם מין פלסטיק כזה מעליו, והפלסטיק היה שבור מאבנים שכבר נזרקו בעבר על האביר, והשיטה של החיילים שהוציאו, אני הייתי בג'יפ שליווה את האביר הזה מאחוריו, השיטה של החיילים שהעלו את הפלסטינים על האביר הייתה בעצם להעמיד את אחד מהם, גם הם עלו שם איזה 20 ומשהו אנשים בתוך אביר שנכנסים בו 8 באידיאל, אז אחד מהם פשוט עמד עם כל פלא גוף העליון שלו בחוץ, ושימש בעצם מגן אנושי לאביר עצמו שלא יזרקו אבנים, ובכלל לשיירה, כי הילדים זרקו אבנים מהגגות ביציאה מהקסבה ומשכם, ואז ככה כשהם יראו את הבן אדם שהוא משלהם והם לא יזרקו עליו אבנים ולא יזרקו בכלל על השיירה. אז זה היה הדרך יצירתית שראיתי שימוש במגן אנושי.